היי לכם אהובים ואהובות שלי, הסרטון הזה מתחיל באמת כתודה גדולה לכם. זה התחיל מפוסט סופר קטן שהעליתי, מסטורי, סופר קטן שהעליתי באינסטגרם שלי והתגלגל ככה לסרטון של ממש, והסרטון הזה עושה כל כולו בכבוד, איך לגרום לבן אדם פשוט לכבד אותך. אז קודם כל, כמו שהתחלתי, אני רוצה להגיד לכם תודה. אני כבר תקופה גדולה מנסה כזה להקל, להעריך, להבין את מה שהולך ברשתות החברתיות שלי, ביוטיוב, באינסטגרם. כמויות אהבה מטורפות, כמויות הודעות בפרטי מטורפות. והגעתי פשוט למסקנה שאני מרגישה שמכבדים אותי בפלטפורמה הזאת. זה הדבר הכי לא מובן מאליו בעולם. יש כל כך הרבה משפיענים או מובילי דעת קהל או איך שלא תרצו לקרוא לזה, שיורדים עליהם ברשתות ומעבירים עליהם ביקורת וכותבים להם דברים לא יפים וצוחקים עליהם. ואני לא חווה את זה. אני חווה כל כך הרבה אהבה, כל כך הרבה פרגון, כל כך הרבה כבוד. ובאמת שאלתי אתכם, אם הייתם רוצים שאני אעשה סרטון בנושא הזה, וחד משמעית כולם כתבו שכן. אז לגמרי, אני הולכת עכשיו לצלם לכם את הסרטון הזה, איך לגרום לאנשים פשוט לכבד אתכם. לפני הכל, אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן. אתם יודעים כבר מה אתם צריכים לעשות, וגם ללחוץ על הפעמון הקטן שמפעיל את ההתראות, כדי שתדעו כל פעם שעולה סרטון חדש. ועכשיו, אפשר להתחיל. אז אם אנחנו כבר עוסקים בנושא של כבוד, אני רוצה קודם כל לעצור ולדבר על הרשתות החברתיות שלי. למה אני חושבת שאני מקבלת כבוד? משתי סיבות עיקריות. הסיבה העיקרית הראשונה זה, אני מכבדת את עצמי. אני לא עושה שום דבר בכוח, אני לא עושה שום דבר שלא מרגיש לי בנוח. נושאים שמרגיש לי אישי מדי, אני לא מדברת עליהם. לצורך העניין, הרבה פעמים ביקשו ממני לעשות סיור בבית שלי, וזה עוד משהו שמרגיש לי כאילו, וואו, אני מכניסה אתכם כל כך עמוק לתוך העולם שלי, אני לא יודעת אם אני רוצה להכניס אתכם גם לחדר שינה שלי לצורך העניין, או לשירותים שלי, או לאמבטיה שלי, או אני לא יודעת לאן. אז אני מכבדת את עצמי, ואם זה לא מרגיש לי בנוח, אני לא אעשה את זה, לפחות לעת עתה. אז אני ממש משתדלת לעשות ולהתעמק ולהתעסק בדברים שמרגישים לי בנוח, אני מכבדת את עצמי. וברגע שאתם רואים, בונה, הבחורה הזאת, אם יש משהו שלא נעים לה, היא פשוט לא עושה את זה, ואתם רואים שאני מכבדת את עצמי, באופן אוטומטי אני יודעת שזה גורם גם לאחרים לרצות לכבד אותי. הדבר השני זה שאני פשוט מכבדת אתכם, את הקהל שלי. אני כל פעם שאני יוצרת תוכן, אני מחפשת את התוכן שבאמת ייתן לכם איזשהו ערך. אני חד משמעית לעולם לא אפרסם מוצר שאני לא מאמינה בו. אני באהבה גדולה ממליצה על מוצרים שאני משתמשת בהם, מתחברת אליהם, אוהבת אותם, ומרגישה צורך להעביר את זה הלאה, שגם אתם תוכלו ליהנות מהם. ובגלל שאני נורא נורא מכבדת אתכם, אני עונה, או יותר נכון משתדלת, לענות לכל ההודעות בפרטי, לענות לכל התגובות ביוטיוב. אז אני רוצה להתחיל עם כל הטיפים. אני לא אדבר ספציפית על רשתות חברתיות, אלא אני אדבר בכללי, איך לגרום לאנשים לכבד אותך. זה יכול להיות במקום העבודה שלך, זה יכול להיות עם חברים שלך, זה יכול להיות עם בן זוג שלך, זה יכול להיות עם ההורים שלך. בואו נתחיל להיכנס לעובי הקורה. אז באמת, הדבר הראשון זה הדבר הכי בנאלי והכי, אתם יודעים מה? אולי לא כל כך בנאלי כמו שזה נראה, שזה באמת לכבד אנשים אחרים, לא לזלזל באנשים אחרים, לא להעביר ביקורת על אנשים אחרים. מי אנחנו שבכלל נבקר חיים של מישהו אחר שאנחנו לא חיינו? אנחנו לא יודעים מה הנסיבות של החיים שלו, אנחנו לא יודעים מה הבעיות שלו ומה הקשיים שלו. ואם הוא בחר לחיות את החיים שלו בדרך כזאת או אחרת, מי אנחנו שבכלל נבוא ונעביר ביקורת או נשפוט מישהו אחר? אני, נקודת המוצא שלי תמיד זה לכבד ולקחת לקו זכות כל בן אדם. הוא עשה משהו שלא נראה לי, כנראה שיש סיבה למה הוא עשה את זה. הייתה לו בעיה, הוא לא הרגיש בנוח, הוא לא הצליח, הוא לא הספיק. קודם כל, לשמוע את הצד השני, לכבד אותו, לתת לו כבוד, ותאמינו לי, אנשים מרגישים שנותנים להם כבוד. אנשים מרגישים שמעריכים אותם. אז אם אתם קודם כל מכבדים את הבן אדם, אם הוא בא ומספר לכם על איזושהי עבודה חדשה שהוא התחיל, או על איזשהו תחביב שהוא התחיל, שהתחביב הזה לא מוצא חן בעיניכם, לא מדבר אליכם בשום צורה, ונראה לכם כבזבוז זמן, חכו רגע עם הביקורת, חכו רגע עם להגיד לו לגמרי מה אתם חושבים על זה. חשבתם אולי שהוא לא מעוניין בביקורת הזאת? שהוא עושה את זה כי הוא אוהב את זה ולא אכפת לו מה אנשים חושבים? תתחילו בלשמוע אותו, תעננו, תאכלו לו בהצלחה, ורק אם אתם מזהים איזושהי פרצה של לתת איזשהו אינפוט שהוא אולי לא האינפוט שהבן אדם הזה רוצה לשמוע, אם הוא מאשר את זה והוא זורם בשיחה והוא נראה נינוח ונעים, אתם יכולים לנסות לתת את דעתכם על זה, אבל אם לא, תכבדו אותו. הוא שיתף אתכם במשהו, הוא לא ביקש לדעתכם, תכבדו אותו. ולכו לדרככם.
זה יותר סוגיה של מה ששנוע עליך אל תעשה לחבריך. אתה לא אוהב שמקטינים אותך, אתה לא אוהב שמזלזלים בך, אתה לא אוהב שמעבירים עליך ביקורת, אז אל תעשה את זה למישהו אחר. ברגע שאתה תלמד להתייחס לבן אדם כמו שאתה רוצה שיתייחסו אליך, אתה בעצם תלמד לשקף לו את היחס שאתה מצפה לקבל, לגמרי אתה תקבל את אותו היחס בחזרה. זה הרבה יותר עמוק מזה, אבל באמת תנסו לשקף לבן אדם את איך שאתם רוצים שיגשו אליכם, ובצורה הזאת כשאתם תיגשו אליו בכבוד, אתם תקבלו גם כבוד בחזרה. הדבר השני שסופר חשוב באיך לגרום לאנשים לכבד אותך, אני חושבת שזה אולי הסעיף הכי חשוב בסרטון הזה, זה קודם כל להיות סופר ברורים לגבי המסר שלנו או המסרים שלנו שאנחנו רוצים להעביר. אל תפחדו להיות מי שאתם מול הבן אדם שנמצא מולכם, אם זה שכן שלכם, אם זה עמית שלכם לעבודה, אם זה הבן זוג שלכם, אם זה המשפחה שלכם, או כל בן אדם שאתם רוצים שיכבד אתכם. חברות שלי, אני אתן לכם דוגמה ממש מהעולם האישי שלי, כשאני פתחתי את העסק שלי והתחלתי להיות יזמית, נהייתי נורא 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 עסוקה ולא פנויה, בשביל לא תמיד להיות שם ב-100% בשביל חברות שלי, והן למדו לקבל את זה, אני אתן לכם דוגמה. חברות שלי למדו לא להתקשר אליי באמצע היום כשאני בעבודה בשביל להתייעץ, בשביל שיחת חולין, בשביל לשאול משהו על היום בערב, ואני בחרתי להיות סופר ברורה עם המסר שלי. תקשיבי, אני בונה עכשיו את העסק שלי, זה הבייבי שלי, אני עובדת נורא נורא קשה, יש לי המון לחצים, יש לי המון אחריות על הגב שלי, אני לא יכולה להיות פנויה לשיחות טלפון שהן רנדומליות ושהן לא סופר דחופות באמצע היום. ואם זה סופר דחוף, אתם יכולים לסמס לי. אבל אתם חייבים להיות סופר ברורים לגבי המסר שלכם. זה יכול להיות מדברים כל כך קטנים כמו להתפנות לשיחת טלפון באמצע היום, ועד לדברים סופר גדולים כמו בן אדם מחליט לדבר על נטייה מינית שלו. אני באמת רוצה לקחת אתכם הכי קיצוני והכי רחוק שיכול להיות, והכי מהקטן ועד הגדול. ברגע שבן אדם מספיק ברור ואומר, זאת הנטייה המינית שלי, זה מי שאני, תקבלו אותי, תכבדו אותי, זה מה שאני בחרתי להיות, זה מה שאני בחרתי לחיות, יהיה הרבה יותר קל לאנשים מהצד השני להבין, לכבד, להעריך. תהיו ברורים עם האמת שלכם, ואני מבטיחה לכם שתקבלו אחר בכבוד שבעולם. מה שמביא אותי לסעיף השלישי וסופר חשוב שלי, וזה תגדירו את הקווים האדומים שלכם. תגדירו דברים שאתם פשוט לא מוכנים לדבר עליהם, אם זה ברשתות החברתיות, או אם זה עם החברים שלכם, משהו שלא נעים לכם, משהו שמגרד לכם בכל הגוף, נושא שהוא רגיש אצלכם. תגדירו, אני לא מוכן לדבר על הנושא הזה, אני לא מרגיש בנוח לשתף את הדבר הזה, או כל דבר אחר. ברגע שהגבולות האדומים שלכם יהיו ברורים לאנשים אחרים, תאמינו לי שהם ידעו לא להתעסק בהם ולא לגעת בהם. אני יכולה לתת לכם את הדוגמה הסופר פשוטה על עצמי. אני יכולה, מה זה להתעצבן מהר, כשאנשים מחליטים לתת לי עצות עסקיות. וואו, זה דבר שיכול פשוט להטריף אותי, במיוחד על אחת כמה וכמה, שזה אנשים שמעולם לא בנו עסק, שאין להם שום ניסיון, לא ביזמות, לא בעסקים, לא בכספים, לא בשיווק, לא בפרסום. וזה נורא ישראלי, אני לא יודעת למה, אנשים נורא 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 רוצים להעביר ביקורת ולעזור לך להתייעל. אז אני החלטתי להעביר קווים אדומים. אני לא מעוניינת שאנשים ייתנו לי עצות בשום נושא שהוא אם אני לא ביקשתי את העצה הזאת. ואני כל הזמן גם אומרת את זה. ברגע שאני נתקלת בסיטואציה כזאת, שבן אדם מכניס אותי לפינה שהיא לא נעימה לי, כשאנשים ידעו באופן ברור, הרי דיברנו מקודם שהמסר צריך להיות ברור, ברגע שאנשים ידעו באופן ברור שזה הגבול האדום שלכם, הם יפחדו להתעסק איתכם, הם לא ירצו להיכנס אתכם למקומות האלה, ואתם פשוט תקבלו הרבה יותר כבוד, ולא תיפלו למקומות האלה, כי לפעמים אנשים לא יודעים שהם דוחפים את האף, הם לא יודעים שהם אומרים משהו שהוא לא נעים. אז באותה הנקודה, אני הבהרתי לכל הסביבה שלי, וכל מי שנמצא לידי, וגם אנשים חדשים שאני פוגשת. אני יודעת לשים גבולות אדומים ולהגיד, קאט, אני לא אתפתל, אני לא אתגרד, אני לא אנסה להוציא את עצמי מהסיטואציה בדרך כזאת או אחרת שתהיה אלגנטית. ממש לא. זה לא נעים לי, וזה מספיק להגיד, אני לא מעוניינת לדבר על זה. תודה. באמת אני נהייתי קצת יותר אגרסיבית עם השנים, כשאני מהבת ה-20 הצעירה והמתוקה והתמימה יותר הייתה פשוט מתפתלת בתוך הסיטואציה, וכשהיו שואלים אותה בגיל 24 מה, למה היא פתחה עסק, הייתה אומרת אבל ככה וככה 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 וככה. למדתי עם הזמן שאנשים צריכים לכבד אותי כי אני מכבדת אותם וכי זה נעים לי, ואני לא מעוניינת להתפתל יותר, ואני לא מעוניינת לענות על משהו שהוא לא נעים לי או שאני לא מסכימה איתו. הצבת גבולות ברורים זה סופר חשוב, וברגע שאתם
תהיו אמיצים. עכשיו, זה נורא גדול להגיד אומץ, אבל זה באמת לא פשוט לעמוד מול בן אדם ולהגיד לו, תקשיב, זה נושא שאני לא מעוניין לדבר עליו, עזוב, בוא נעביר שיחה. זה לא פשוט לעשות את זה, אבל ברגע שלומדים ומתנסים, זה כמו לרכב על אופניים, עושים פעם אחת, פעמיים, שלוש, בפעם הרביעית יהיה לכם סופר קל, ואתם לא תצטרכו לבוא באיזושהי מגננה, אלא להגיד את זה בהכי פשוט ונעים בעולם. מעדיפה שלא נדבר על הנושא הזה, בוא נחליף נושא. אנשים כל כך יכבדו אתכם, שאתם עומדים על שלכם, שיש לכם איזשהם קווים, שאתם יודעים מתי להיכנס לנושא, ומתי לא להיכנס לנושא, שאתם תקבלו את הכי הרבה כבוד שבעולם. מה שמביא אותי לדבר הבא, על איך לגרום לאנשים לכבד אותך, זה פשוט לא לפחד להעביר ביקורת על הביקורת שלהם. וזה בדיוק מה שאמרתי לפני רגע, רק אני תוחמת לכם את זה קצת. לא לפחד להשמיע ביקורת על ביקורת של מישהו אחר כלפיכם. אני קורא לי לא מעט, שלפעמים, נגיד, אני מקבלת איזושהי הודעה בפרטי שהיא לא נעימה לי. אני אתן לכם ממש דוגמה הכי אורגנית שיש מהאינסטגרם שלי. הרבה מאוד פעמים אנשים כותבים לי מתכון, לינק, כאילו, במקום להגיד, היי מיה, אני לא מבקשת יותר מדי. תוכלי בבקשה לשלוח לי לינק, תודה. אני אשמח לעשות את זה באהבה. אבל למה אנשים יוצאים מנקודת הנחה שאני עובדת אצלהם? אני לא לוקחת להם כסף. אתם לא משלמים כדי לעקוב אחריי, אתם לא משלמים כדי לצפות בתוכן שלי ביוטיוב, אני עושה את זה הכי באהבה שבעולם, ואני גם הכי עסוקה שבעולם, ועסקים, וכל מה שאני עושה, ואני עדיין יושבת ועונה אחד אחד, משלוחת לינקים, ועוזרת, ועושה. אז פעם אחת, לא, יותר מפעם אחת, העליתי סטורי עם צילום מסך של מישהי שכתבה לי לינק. כתבתי, תקשיבו אנשים, אני אשמח לעזור לכם ולעשות הכל באהבה, ולתת לינקים, ולתת מתכונים, ולתת הסברים, ולתת כל מה שצריך, מתכונים, מי ישמע, היה לי מתכון אחד. טבחית אני לא, אבל לפחות תהיו נעימות או נעימים ותכתבו את זה כמו שצריך ותכתבו לי, היי, טריוויאלי, אפשר בבקשה לינק? זה הדבר הכי מינימלי בעולם ומסתבר שזה לא ברור להרבה אנשים ואני מרגישה גם מספיק בנוח להגיד לכם את זה פה כי אני מי שאני ואני מרגישה בנוח להיות מי שאני בכל מקום ווואלה, קיבלתי מלא הודעות בחזרה, כל הכבוד מיה, כאילו יפה שאת עומדת על שלך ואני חושבת שזה סעיף שלגמרי גורם לאנשים לכבד אותי, כי אנשים מבינים, you don't fuck with her, כאילו, סליחה, אתם מבינים למה אני מתכוונת. אני לא עובדת אצל אף אחד, ואנשים מבינים את זה. אני מכבדת את עצמי ואת הזמן שלי, מה שגורם גם לאחרים לכבד אותי, ואני חושבת שזאת העובדה שאין לי הרבה כאלה שכותבים לינק. ואתם יודעים מה? אין לי הרבה כאלה. אבל ברגע שאני מעלה את זה ומשמיעה בכל רם ביקורת על הביקורת שלהם או על משהו שהם אמרו לי או משהו שהם עשו לי, אנשים מבינים שגם לי יש גבולות וצריך לכבד אותם. כל הסעיפים האלה שנתתי לכם כאן הם נורא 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 דומים, אבל נורא רציתי לפשט לכם את זה כדי שתבינו כמו שצריך איך באמת בבסיס, במקור, בטוב ובצורה הכי מכבדת שיש לגרום לאנשים לחבל אותך בחזרה. אני מקווה שסופר נהנתם מהסרטון הזה, אני מקווה שלא הייתי קשה מדי איתכם, וכאילו אני, כשאני נכנס למשהו אני באטרף, ושזה עזר לכם ותרם לכם, ואם כן תכתבו לי, אני אשמח לדעת איך הייתי, ואני אשמח לדעת שזה באמת תרם לכם ועזר לכם, והמסר עבר בצורה ברורה, ואם יש משהו שעדיין לא הבנתם, או יש לכם איזושהי שאלה נקודתית, תרשמו לי אותה כאן, אני אשמח, יותר מאשמח להתייחס לזה ולענות לכם, וחוץ מזה, אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי באינסטוש, כל המינגלינג הזה קורה שם בסטורי, כל יום, כל היום, יש חיים מטורפים בסטורי, אז תעקבו אחרי באינסטגרם, וזהו, אנחנו נתראה בסרטון הבא, בפעם הבאה, יאללה ביי.